אם תיתן לי חלקי בהמת מחשקיך, אולי יאור לי מעט. אם תפרוק על כתפיי את כובד עולך מעליך, אולי יקל לי מעט. אם תביא אלי כפור עזבותי את שנאת בדידותיך, אולי יחם לי מעט. כמו עץ בשלגיו, הנוצר את אביו ניצניו בקרה, אעמוד בפתחי יגוניך. והים אכאובך לי תשורה, בידיים טובות אסענו. לא אפול, לא אחרא, אל תירא.